אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, וברוכים הבאים לפרק מספר 4. והיום נדבר על הטיול הגדול, הטיול שאחרי הצבא. לפני הצבא עשיתי שנת שירות בכפר הנוער קדמה. מקום קטן ויפה באזור הדרום, שנמצא ליד העיר קריית מלאכי. במסגרת שנת השירות עזרתי לנוער בסיכון, צעירים וצעירות מכיתה ז' ועד י"ב, שיצאו מכל מסגרות החינוך הרגילות, וקדמה הייתה עבורם המקום האחרון לפני הגעה לרחוב, או לפני כניסה למוסד סגור. העבודה עם הנוער, הצוות החינוכי ושאר השינשינים שחיו איתי יחד בקומונה קטנה ומגובשת, הפכו את שנת השירות לאחת התקופות הטובות ביותר בחיים שלי. אבל בגלל שדחיתי את תאריך הגיוס שלי בשנה, השתחררתי שנה מאוחר יותר. וזה אומר שלא מעט חברים שלי מהקיבוץ ומבית הספר השתחררו הרבה לפניי. בימי שישי, כשהייתי חוזר הביתה עייף מהצבא, הייתי מוצא את החברים שלי, יושבים במרפסת שמחוץ למגורי הצעירים, עם שיער ארוך, בגדי עבודה מלוכלכים, וג'וינטים שעוברים בסבב מאחד לשני בלי הפסקה. הם כבר לא היו מדברים על דברים של צבא. כל מה שעניין אותם עכשיו זה בנות הגרעין החדש שהגיעו לקיבוץ, העבודה בגדש והטיול הגדול שמחכה להם מעבר לפינה. באותה תקופה, שנת 2006, כרטיסי הטיסה לא היו אלקטרונים, אלא היו עשויים מנייר מיוחד. סוכנות הנסיעות שדרכה עשית את ההזמנה, הייתה מדפיסה את הכרטיסים ושולחת אותם אליך בדואר. באחד מימי שישי, בשעות הצהריים, כמו בכל יום שישי אחר, התאספנו כולנו לישיבה במרפסת אחרי שסיימנו עם כל הסידורים. קצת קניות בקולבה של הקיבוץ, איסוף כביסה נקייה מהקומונה, ומי שממש השקיע, או שתכנן על איזה דייט בערב אחרי הפאב, גם שטף את החדר ואפילו החליף מצעים במיטה. זה היה יום יפה. הייתה רוח נעימה. ישבנו בחוץ על הספות המאובקות שבמרפסת, כשמוזיקה רגועה בוקעת דרך הדלת הפתוחה של אחד החדרים. מישהו הביא שק ענק של בוטנים שרק לפני שבוע היו עדיין בשדה, וכולנו התחלנו לזלול כאילו שלא אכלנו ארוחת צהריים. אחד החבר'ה קם מהספה וחזר אחרי כמה רגעים עם בירות קרות מהמקרר. הוא נעמד מולנו והכריז באושר. אתמול הגיע אליי בדואר הכרטיס לארגנטינה. כולנו שמחנו והרמנו גבוה את הבקבוקים כדי לעשות לו לחיים. כשהוא התיישב, הוא סיפר לנו שהוא שם את הכרטיס בארונית שליד המיטה. הוא סיפר שאתמול בערב, רגע לפני שהוא הלך לישון, הוא פתח שוב את המגירה, הוציא את הכרטיס והריח אותו. כשתקבלו גם אתם את הכרטיס שלכם, אז תבינו למה. הוא אמר ולקח שלוק מהבירה. לנייר של הכרטיס יש ריח מיוחד, הוא חייך אלינו. יש לו ריח של חופש. כשאתה נמצא בשנה האחרונה בצבא, הזמן עובר לך לאט. כל שבוע נמרח באיטיות, וכל חודש מרגיש לך כמו נצח. לאט לאט, המרפסת הקבועה מחוץ למגורי הצעירים התרוקנה מאנשים. אחד טס לברזיל, השני לעבוד על טרקטורים באוסטרליה, השלישית להודו. בסוף נשארנו שם רק אלה שעשו שנת שירות ועדיין היו בצבא. זאת הייתה תקופה שלפני עידן הפייסבוק, ואלו שטסו היו שולחים מדי פעם מיילים עם תמונות וכמה מילים שמתארות בקצרה את החוויות שלהם מהטיול. כל כך קינאתי בחברים שלי שכבר טסו, עד שפעם אחת צילמתי את עצמי בכל מיני מקומות בקיבוץ, ושלחתי להם במייל כאילו שאני נמצא עכשיו באתרים מפורסמים בעולם. חורשת העצים המוזנחת בקצה של הקיבוץ הפכה בזווית המתאימה להיות יער באמזונס. כמה סלעים גדולים שעמדו אחד על השני לצד הכביש קיבלו את הכותרת המאצ'ו פיצ'ו. ובריכת השחייה של הקיבוץ הפכה, בלי הרבה אפקטים מיוחדים,
להיות ריזורט של מסיבות בקולומביה. רוב החברים שלי ישר קלטו את הבדיחה, אבל אחד או שניים החזירו לי מייל דחוף, ושאלו ברצינות איפה אני מטייל עכשיו, כדי שנוכל להיפגש ולטייל קצת ביחד. הם לא קלטו שמדובר בבדיחה, למרות שהבדיחה הזאת בעצם הייתה עליי. לקראת השחרור מהצבא, הזמין אותי המפקד שלי לשיחה במשרד שלו. הוא הציע לי לחתום קבע. ביקש שישאר עוד כמה חודשים בצבא, כדי להמשיך איתו ועם החיילים הצעירים לשלב הבא שלהם במסלול. הכסף היה לא רע. את החיילים מאוד אהבתי, וגם את העבודה ידעתי לעשות מצוין. אבל למרות זאת, אמרתי לו בפרצוף שאין שום סיכוי. לא רציתי שוב להיות זה שחוזר הביתה בשישי עם התיק והנשק, ושומע את שאר החבר'ה במרפסת מדברים על הודו, על ניו זילנד או על דרום אמריקה. לא צריך שתיתן לי תשובה ממש עכשיו, המפקד שלי מיהר להרגיע אותי. תחשוב על זה קצת בסוף השבוע כשתהיה בבית, יש עוד זמן להחליט. אין צורך, עניתי לו, כבר החלטתי. ובתום השיחה לחצתי לו את היד ויצאתי מהמשרד עם חיוך גדול על הפנים. עדיין לא היה לי כרטיס טיסה מונח בתוך המגירה שלי עד המיטה. אבל בהחלט שהתחלתי להריח את החופש. בתקופה שהשתחררתי מהצבא, דרום אמריקה הייתה היעד הכי פופולרי לטיול. לא ניו זילנד, לא הודו וגם לא המזרח הרחוק. בעשור הראשון של שנות ה-2000, כמעט כולם רצו להיות בדרום אמריקה. אבל מה הקטע? למה דווקא לשם? בואו נתחיל מהמובן מאליו. בניגוד לתאילנדית, נפאלית, וייטנאמית או הודית, ספרדית נחשבת לשפה יחסית קלה לקליטה, והעובדה שמדברים אותה כמעט בכל מדינה בדרום ומרכז אמריקה, הופכת את הטיול למי שיודע אותה, אפילו אם זה רק ברמה הבסיסית, לחוויה קלה ומעניינת יותר. נקודה חשובה נוספת היא הקרבה היחסית של דרום אמריקה לארצות הברית. באותן השנים, תחילת שנות ה-2000, היו מלא ישראלים שטסו אחרי הצבא לעבוד בארצות הברית, במטרה להרוויח כסף קל ומהיר. הם נכנסו לשם עם ויזה תיירים, ובמקום לטייל בגרנד קניון, הם הלכו לעבוד בקניון. בצורה לא חוקית כמובן. רוב הישראלים שטסו לארצות הברית כדי לעבוד, הלכו למכור מוצרי קוסמטיקה בעגלות במרכזי קניות. אחרים עבדו כפורצי דלתות או מעבירי דירות, ובעיקרון בכל עסק שמנהלים אותו ישראלים או ישראלים לשעבר, וששילמו בו במזומן ולא ביקשו ממך להציג שום אישורים. כשעונת המחירות החזקה הייתה מסתיימת, כשהוויזה הייתה נגמרת, או כשרשויות החוק היו פושטות על העסק ושמות את הבעלים באזיקים ומכינות אותו לגירוש, היו העובדים הישראלים טסים דרומה. חלק היו יוצרים במקסיקו, בקובה או קוסטה ריקה, אבל הרוב המוחלט המשיך לרדת עוד והתחיל את הטיול שלו אחרי הצבא בדרום אמריקה. החגיגה הזאת נמשכה בערך עשור, אבל משנת 2010 לאמריקאים נמאס והם החלו להתייחס ברצינות לתופעה. האכיפה המוגברת והאיום המוחשי במאסר וגירוש מארצות הברית גרמו לצעירים ישראלים רבים וגם להורים שלהם לחשוב פעמיים אם לטוס לעבוד בארצות הברית בצורה בלתי חוקית, ועם הזמן התופעה הזאת הצטמצמה בצורה משמעותית. אבל שפה הספרדית עם כמה שיפה וקלה יחסית להבנה, וגם העבודה אחרי הצבא בארצות הברית, לא היו הסיבות היחידות לפופולריות המטורפת של דרום אמריקה. זה היה משהו עמוק יותר, משהו שצמח לדור הזה עוד בילדות. בחופש הגדול של 1988, הרבה לפני שקטנטנות, בובה פראית והמורדים לימדו את הילדים, או יותר נכון את הילדות בישראל, ספרדית של טלנובלות ארגנטינאיות, שודרה בארץ לראשונה סדרת אנימציה שגרמה לדור שלם להתאהב בדרום אמריקה. לסדרה קראו ערי הזהב הנסתרות, וכפי שבטח שמעתם בפתיח, דיברו בה בכלל בצרפתית. כשהיא שודרה לראשונה בארץ, היא הופיעה רק עם כתוביות בעברית, אבל לנו, שגדלנו עד שנת 93, רק עם ערוץ ציבורי אחד בטלוויזיה, לא היו הרבה דרישות, וגם לא הרבה ברירות, אז התמכרנו, והיה על מה להתמכר. עלילת הסדרה עוקבת אחר הרפתקאותיו של נער ספרדי צעיר בשם אסטבן,
שמצטרף למסע לעולם החדש בחיפוש אחר אביו ומציאת 7 ערי הזהב העבודות. היה שם הכל, תרבויות אינדיאניות מסתוריות ועתיקות, קונדור ענק עשוי מזהב שטס בשמיים על ידי אנרגיית שמש, ילדים עם תליונים מגניבים על הצוואר שנלחמים בחיילים ספרדים תאבי בצע, ואפילו קטעים דוקומנטריים מצולמים עם הסברים היסטוריים ששולבו בסוף כל פרק. אבל בעיקר מה שזכור לי ולרבים אחרים זה אותו פזמון ממכר שגרם לכולנו לעזוב הכל ולרוץ לשבת מול המסך. אבל זה לא הכל. היו עוד כמה זרעים דרום אמריקאים שנבטו בילדות של הדור שלנו. באותן השנים יצא השיר "אני חולם בספרדית" של שלמה דוב, והתנגן ברדיו ובטלוויזיה החינוכית ללא הפסקה. ג'ראר דפרדיה שיחק את קולומבוס במעבר לאופק, וגרם לנו לחלום על יבשת חדשה עם פס הקול המפורסם של ונגליס. והייתה עוד סיבה, שכנראה הייתה פחות מורגשת בעיר, אבל בקיבוץ היא ללא ספק שיחקה תפקיד משמעותי. העלייה הדרום אמריקאית. אותן קבוצות של צעירים ציונים שעלו בשנות ה-70 וה-80 מארגנטינה, אורוגוואי, ונצואלה ומדינות נוספות, הטביעו חותם רציני בקיבוצים שאליהם הגיעו. הדור שלנו גדל עם הילדים שלהם, ושמע אותם מדברים עם ההורים בספרדית. לפעמים גם רק כדי שאנחנו הצברים לא נוכל להבין על מה הם מדברים. גם אנחנו אכלנו איתם אלפחורס, אסדו ואמפנדס. גם לנו שרו שירי ילדים שבאו משם, וגם אותנו כיללו לא פעם ולא פעמיים בספרדית. המנטליות והגעגועים לארץ שאותם עולים השאירו מאחור, חלחלו באיזשהו מקום גם לנו. וכשהדור שלנו סיים את הלימודים, השתחרר מהצבא וחשב על הטיול הגדול, מבין כל האפשרויות, האופציה של דרום אמריקה ניצחה ובגדול. כמו שסיפרתי קודם, בגלל שנת השירות, אני השתחררתי מהצבא שנה יותר מאוחר. אחרי השחרור גם עבדתי במשך תקופה לא קצרה כדי לחסוך כסף לטיול. מהסיבה הזו, יצא שלא מעט מהחברים שלי שטסו לדרום אמריקה כבר הספיקו לחזור מהטיול עוד לפני שאני בכלל יצאתי. לרבים מהם יצא להיפגש זה עם זה איפשהו במהלך הדרך. הם יצאו לטרקים ביחד, ישנו באותם ההוסטלים, אכלו באותם מקומות, ולפעמים סתם חלפו זה על פני זה, כשאחד היה בדרך צפונה, והשני בדיוק ירד דרומה. בקיצור, היו להם המון חוויות משותפות. וככה יצא, שבכל ערב שנפגשנו במרפסת, הם לא הפסיקו לבלבל את המוח על הטיול. תוך שבוע מאז שהחברים שלי חזרו לקיבוץ, כבר ידעתי מי זה חווייר מההוסטל בסלטה. למה לא כדאי לאכול נקניקיות שוריפן אחרי ערב עם הרבה אלכוהול, ובאיזה מסעדה מגישים את הסטייקים הכי טובים בארגנטינה. טוב, את האמת שעל זה היה ויכוח די רציני, ועד היום אין לי תשובה ממש מדויקת. בזכות הסיפורים של החברים שלי, דהרתי בג'יפ בסלר, טיפסתי למצ'ו פיצ'ו, וצפיתי בקרחון המתנפץ באל קלפטה. כשהערב נמשך לשעות הקטנות, שמעתי גם על חולייטה היפה מקולומביה, על מריה שזופה מהחופים של ברזיל, וגם על טלי מרעננה, שעשתה הרבה טיזינג לאורך הטרק בפוקון, אבל בסוף לא יצא מזה כלום. די מהר השיחות התחילו לחזור על עצמן, וכשזה קרה, הם היו עוברים להתווכח ביניהם מי חזר עם הספרדית הכי טובה מהטיול. המועמדים לניצחון היו שניים שטיילו בדרום אמריקה יותר מכולם. לשניהם היו מערכות יחסים עם בחורות מקומיות, וסיפורים ממדעין ועד אושואיה. היריבות ביניהם הייתה קשה. אחד אמר על השני שהוא 90% מבטא ו10% יכולת בספרדית, והשני אמר עליו שהוא אפילו לא יודע איך להזמין פופקורן לסרט בבית קולנוע בברילוצ'ה. כמה שבועות לאחר מכן אורגנה בקיבוץ שלי התחרות הראשונה, ובהחלט לא האחרונה, של ספרדית של מטיילים. כנראה התחרות היחידה שאי פעם נערכה בישראל ואולי גם בעולם. וכדי שאף אחד מהמתמודדים לא ימציא מילים מהראש ויגיד שככה אומרים את המילה הזו בפרו, או ככה מבקשים את זה בקולומביה, מונה לתחרות שופט ניטרלי. בחור מהקיבוץ בן גילנו, שאימא שלו מאורוגוואי, והוא דובר ספרדית שוטפת מהבית, ככה שלא היה לו שום צורך להוכיח משהו לאף אחד. אחרי כמה ימים של ציפייה מורטת עצבים, התקיימה סוף סוף התחרות שבסופה הוכרז המנצח. דובר הספרדית הטוב ביותר אחרי הטיול בדרום אמריקה. אבל זה לא נגמר שם, כי מי שסיים במקום השני
ערער על השאלות ודרש לקיים תחרות חוזרת. ואחרי שהייתה תחרות חוזרת, הם עשו עוד אחת ועוד אחת. ואז הם עברו להתחרות מי עושה את המבטא הפורטוגזי הכי טוב. אתם הבנתם את זה? לא מי באמת יודע פורטוגזית, כי אף אחד בחבר'ה שלנו לא ידע יותר מכמה מילים בפורטוגזית, אלא רק מי עושה את המבטא הפורטוגזי הכי טוב. כן, עד כדי כך היינו משועממים. הנה קטע קצר מאחת התחרויות של המבטא הפורטוגזי, כדי שתבינו קצת על מה אני מדבר. אני מתנצל מראש על איכות ההקלטה. אף אחד לא חשב אז שבעוד 17 שנה מישהו כמוני ישתמש בזה לפודקאסט. וואי, יכול להיות שזה יהיה להגיע לעינם. לא, יפה, טוב. המילה האחרונה זה המילה החזקה שלי. יניב. Is a grunge. במבט לאחור, אני חושב שבגלל שחייתי דרום אמריקה דרך הסיפורים של החברים שלי, הרגשתי שכבר הייתי שם, שכבר אין לי יותר מה לגלות. אבל מאז עברו כבר כמעט 20 שנה, ובאופן אירוני, דווקא אני, שלא טסתי לדרום אמריקה אחרי הצבא, ולא התחרתי בטורניר הספרדית שהיה בקיבוץ, דווקא אני גר היום בספרד ודובר ספרדית טוב בהרבה מחבריי. במחשבה נוספת, אולי אני צריך לבקש מהם לארגן שוב איזה תחרות בפעם הבאה שאני קופץ לביקור. במסגרת העבודה על הפרק, החלטתי לבדוק מה קורה היום עם סצנת הטיולים שאחרי הצבא, והמקום הטוב ביותר להתחיל בו הוא איפה שאני התחלתי פעם את המסע שלי, בחנות המטיילים הקרובה אל הבית. לא מעט שנים עברו מאז הביקור ההוא בחנות למטייל במרכז רסקו בבאר שבע. למעשה, חנות למטייל כבר לא נמצאת שם יותר. לפני כמה שנים היא עברה מקום, והיום היא ממוקמת 500 מטרים דרומה משם, בתוך קניון הנגב, מרכז הקניות הראשון של העיר באר שבע. עכשיו שמתי את המשקל בצורה אחרת, שמתי יותר דגש למטה, שמתי פה יותר במרכז אגב את המשקולות הכבדות, ועכשיו אנחנו נוסיף עוד קצת משקל שימשוך אותך אחורה. מה באמת עושים אם יש לי גם הרי מזרונית ולא כזה מזרון מתנפח, כאילו מזרון ביצים, וגם את האוהל? זה אוהל קטן, שעת צהריים, סניף למטייל, קניון הנגב, באר שבע. עידו מנה, מנהל החנות, מייעץ ללקוח צעיר בבחירת ציוד מתאים לטיול הגדול. עידו הוא קיבוצניק מבית קמה, בן 23 ומכור לטיולים. בכל בוקר, כשהוא מגיע לחנות, שואלים אותו העובדים האחרים איפה הוא היה אתמול, כי כשעידו לא בעבודה, הוא יוצא לטייל. לדוגמה, אתמול היה קצת שלג בירושלים וישנתי בשטח. ישנתי עם האח הקטן שלי, באוהל ושק שינה. המטרה המרכזית הייתה לראות שלג שיורד בבוקר ובלילה, ובנוסף גם לבדוק ציוד שיש לנו עבור טיסה לאיסלנד של כמה חודשים, שבהם אנחנו נהיה 3 חודשים בשטח. איסלנד? וואלה, איזה קטעים. אני מספר לעידו שגם אני טיילתי באיסלנד אחרי שהשתחררתי מהצבא, ומיד הוא נדלק ומבקש לדעת פרטים. אחרי כמה טיפים שזכרתי מפעם על רוחות קרות וחזקות שמגיעות משום מקום, והקושי בנסיעה בטרמפים, כי רוב האיסלנדים פשוט לא עוצרים, אני שואל את עידו אם גם היום הישראלים מטיילים לתקופות ארוכות כמו פעם. תבינו, בתקופה שאני טיילתי בשנת 2008, היה סוג של קונצנזוס שטיול אחרי צבא עושים בגדול או שלא עושים בכלל. רוב בני הכיתה שלי יצאו לטיול ארוך של בערך שנה, ולא היו חסרים גם מקרים של כאלה שחזרו הביתה אחרי שנה וחצי, או שנתקעו בחוץ לארץ ולא חזרו בכלל. אבל האם עדיין זה המצב, או שהיום רוב הישראלים מעדיפים חופשות קצרות יותר? אני חושב שהסיבה שהישראלים מטיילים לתקופות יותר ויותר קצרות, היא אותה סיבה שרוב העולם עבר לזה. הזמינות של הטיסות שינתה את הכל. אפילו ב10 שנים האחרונות, כשחברות הלואו-קוסט נכנסו לתמונה, וגיחה לפורטוגל נהיית משהו שאפשר לעשות על בסיס יומי, שיש טיסה ישירה, אז ניתן לתכנן טיולים קצרים יותר, שפחות מגבילים את לוח הזמנים עם עבודה, לדוגמה. אני מוצא את עצמי טס הרבה לחול, כאשר זה מאוד מאוד אפשרי עם העבודה שלי,
מה שטיול מאוד ארוך פחות מאפשר. אתה חושב באמת שהסיבה היא זמינות הטיסות ועולם הלואו-קוסט? כי בסופו של דבר טיסה לדרום אמריקה היא לא לואו-קוסט, טיסה לניו זילנד זה לא לואו-קוסט, אלה יעדים שאתה צריך טיסה סדירה, והמחירים הם גבוהים, אתה צריך לתכנן את זה מראש, זה לא ספונטני מי שקופץ למקומות כאלה. נכון, נכון, אבל הזמינות של הטיסות מאפשרת להרבה מאוד אנשים לחוות טיסות קצרות יותר, ולהבין את זה, זה יותר רלוונטי מבחינת המטייל המתחיל. הרבה פעמים אתה תשמע ממנו בחנות שהוא כבר עשה טיול קצר בחול, שהוא התנסה. מעבר לזה, יש גם פקטור משמעותי של המלחמה והצורך להיות בבית. זה משהו שאי אפשר להכחיש אותו בימים כאלה. יש הרבה אנשים שמעדיפים לקצר את השהייה שלהם, במיוחד בתקופות האחרונות, בגלל רצון להיות קרובים לבית. זה בא לידי ביטוי במיוחד בלוחמים שהיו תקופות ארוכות מחוץ לבית, ויש בעצם איזשהו חסך. אבל יש מסלולים מסוימים שעדיין אי אפשר לעשות אותם בפחות מתקופת זמן ממושכת. ומה עם העניין שאנשים לחוץ להם ללמוד, לעשות כסף? זאת אומרת, המנטליות לצורך העניין שטיול הוא או לא בזבוז זמן, אבל זה סטייה מהנתיב. כי הכל צריך להיות ככה. מה עם זה? אתה מרגיש את זה גם? תוצאה הפוכה. היום יש בעידן המודרני שאנחנו חיים בו הרבה מאוד אנשים שמצליחים לעשות דברים תוך כדי טיול. יש לנו הרבה בלוגרים שמשתפים איתם פעולה בחנות. יש לנו הרבה מטיילים שעובדים בעבודות מרחוק דרך המחשב, ולפעמים טסים ומחפשים לעבוד תוך כדי. יש הרבה חבר'ה שמחפשים תוך כדי הטיול גם לעבוד או אפילו להתנדב, שזה דבר מאוד מאוד מבורך. ובעצם הטיול שאנחנו מדמיינים הוא לא ממש שהות בשטח וטיולים תרמיל, אלא יותר השתקעות במקום אחר שהוא לא המקום שבו נולדת וגרת, ולכן זה גם הרבה פעמים מתבטא באמת בציוד. כי לפעמים מה שעושים בפועל בטיול הוא קצת שונה מלטייל. כן, לא כל יום הולכים ברגל ותופרים קילומטרים. בדיוק, ולכן הצורך הוא שונה. בגלל זה התכנון של כל אדם הוא מאוד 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 ייחודי לו ומשתנה. אתה אומר שהיום זה באמת יותר פתוח, זאת אומרת העניין הזה שיש מהכל יותר, גם כאלה שמטיילים טיול ארוך, וגם כאלה שמכניסים לתוך הטיול עבודה סלש דברים שקשורים לתוכן או כאלה, ויש כאלה גם שבוחרים בטיול קצר, כי יצא להם הדרך ללימודים, ואז הם עושים טיול של חודשיים, לצורך העניין, או חודש. או אפילו בין לימודים, בין חופשות סמסטרים. פעם לפני שהיית יוצא לטיול אחרי צבא, היית נוסע להיפגש עם מישהו שטייל איפה שאתה מתכנן להיות. היית יושב אצלו שעות וחוקר אותו על כל מה שהוא עבר, עד שהוא היה רומז לך בעדינות שצריך לסיים, כי יש לו דברים אחרים שהוא צריך לעשות. פעם היית עולה על הכיסא ומוריד מהמדף הגבוה בספרייה של ההורים שלך, ספרי אטלס ישנים מלאים באבק, רק כדי להציץ במפות. פעם היו שולחים אותך להתקשר בשיחת חוץ יקרה לאיזה נהג מסעית בשם סטנלי מאוסטרליה, שהדוד שלך פגש לאיזה יום בטיול, ואולי שזה אופציה לישון אצלו בתחילת הדרך, לפחות עד שתבין מי נגד מי. פעם היו מעבירים לך ספר מסדרת לונלי פלנט, שהיה בכל כך הרבה תיקי מטיילים, עד שקיבל בסוף צורה של בננה. אבל פעם, בהרבה מאוד מקרים, פשוט לא ידעת לאן אתה הולך. היה גבול לכמות המידע שהיית יכול להשיג. כל מה שנשאר לך, זה לקבל בהסכמה את העובדה שאתה יוצא להרפתקה, ומהרגע שאתה מתחיל את הטיול, הכל יכול לקרות. אבל היום זה אחרת. לא רק שיש המון דרכים לטייל, יש גם המון דרכים לקבל מידע בקשר לטיול. נהיו דרכים קלות יותר לתכנן טיולים. לדוגמה, סבא וסבתא שלי, שמטיילים וטיילו ביותר מ100 יעדים בעולם, ומטיילים יותר ממני, ולדוגמה חזרו עכשיו מווייטנאם, חלק מהטיול תכננו בעזרת ChatGPT. זאת אומרת שהמידע נהיה נגיש יותר לכולם, וגם הדרך שלהם להתכונן לטיול שהייתה פעם, השתנתה. זאת אומרת שכולנו עושים את השינויים האלה, כולנו חווים את השינוי הטכנולוגי,
לדוגמה, פעם אנשים בכלל לא היו בטלפון, והיום אני לא מכיר מטייל שלא מעלה תמונה לאינסטגרם בסוף כל יום. וכולנו עושים את ההתאמות האלה. הדבר הראשון שאתה רוצה לקחת היום זה את המתן. לפני הנעליים של הטרק אתה תשים את המתן. חד משמעית. אחרי שקניתי אצל עידו בחנות תרמיל גב, נעלי הליכה וכמה בגדי טיולים שמתאימים למידה שלי היום בגיל 40, החלטתי שאני סוף סוף מוכן לטיול שלי באמריקה הלטינית. קניתי כרטיס למקסיקו, נפרדתי מכולם ולא יצאתי מהבית לפני שביררתי כמה וכמה פעמים שהדרכון, הטלפון והמתן נמצאים אצלי בתיק. סתם. נראה לכם באמת שאני יכול לעזוב בית עם 2 ילדים קטנים ולטוס בכיף שלי למקסיקו? אין שום סיכוי. אבל בכל זאת, אני אשים כמה צלילים מהטרמינל כדי לדמיין שאני באמת עושה את זה. And any unaccompanied minors ages 5 to 11 traveling alone that I might have, please keep in mind that if you pre-board, you may not sit in an emergency exit row. סן קריסטובל דה לס קאסס נמצאת בצ'יאפס, המדינה הדרומית ביותר במקסיקו, רק 3 שעות נסיעה מהגבול עם גואטמלה, השכנה מדרום. בלב המרכז ההיסטורי של סן קריסטובל נמצא כבר קרוב ל-20 שנה הוסטל המטיילים של יגיל שוהם, עם השם המקורי, קאסה דה יגיל. יגיל מגלה לי שכשהוא עמד לחתום על המסמכים כדי לקנות את ההוסטל, הוא פתאום שם לב שבכלל הוא לא חשב על שם למקום, אבל הוא היה חייב לכתוב משהו על הדף, אז הוא רשם באופן זמני, קאסה דה יגיל. אבל כולם יודעים שמה שנעשה באופן זמני הופך בדרך כלל למשהו קבוע. לא ידענו מה לבחור, יאללה, זה מילא משהו, אתה יודע, עכשיו, לשבוע, שבועיים, חודש, כאילו, לא דמיינתי את הדבר הזה, וכשהתייעצתי עם אנשי מקצוע, ואם נהיה אמיתיים, זה אנשי מקצוע שהילדים שלהם היו פה בתור מטיילים, אתה מבין? והם אמרו לי, אתה לא יכול להחליף את השם, זה השם, זה המיתוג, אנשים באים אליך, רוצים אותך, וזהו. אבל הרבה לפני שיגיל הקים הוסטל שקיבל במקרה את השם שלו, הוא עבד במשהו שונה לחלוטין, בחברת החדשות של ערוץ 2. רצה הגורל, וזמן קצר אחרי שהחל לעבוד שם, הוא מצא את עצמו במקרה בתוך אחד האירועים החדשותיים הדרמטיים ביותר שקרו עד היום. שלום רב לכם, אנחנו במבזק מיוחד בעקבות התמונות האלה, מיד נראה אותם, התמונות האלה שמגיעות בשידור חי מניו יורק, בענייני התאומים במרכז ניו יורק. לפני כחצי שעה 2 מטוסים נכנסו, התנגשו בבניין התאומים בזה אחר זה. מטוס ראשון התנגש בבניין הראשון כעבור 18 דקות, התנגש, מיד נראה את התמונות. אני וטטיאנה הופמן היינו היחידים בדסק חוץ. כאילו, אתה יודע, זה דסק שבדרך כלל, חוץ אתה יודע, דברים ספציפיים לא יותר מדי, שמים עליו, היינו רק אני והיא, והרד היה נראה לי ברמת גן על האופנוע, ויוסי אנדור היה מבזקן, ואת כל החומרים, אני הייתי קשב, הג'וב שלי באותו זמן היה קשב חוץ, אני התחלתי, בדיוק הייתי בהתחלה, ומהמשמרות הראשונות שלי לבד, ווואלה, נחשול. כשאתה מבין שהשיא של הקריירה שלך הגיע בדיוק שנייה אחרי שהתחלת לעבוד, אז כל מה שבא אחר כך כבר הרבה פחות מסעיר. פחות משנתיים אחרי שיגיל החל לעבוד במערכת החדשות של ערוץ 2, הוא החליט להפסיק וביקש לצאת לשנת לימודים. הוא נרשם ללימודי גמולוגיה בבורסה ליהלומים, ושם גילה דבר מעניין. הקורס הזה של הגמולוגיה, האמת שיום אחד היה קורס על אבן שקוראים לה רובי, שזה אבן אדומה כזאת, למלכת אנגליה, בעיקרון יש כזה על הכתר. קיצר, המדריך סיפר שבבורמה אפשר למצוא רובים כאלה ממש בזול במכרות, ואני הקשבתי טוב בשיעור, ואחרי שבוע כבר הייתי בבורמה, הלכתי לחפש רובים שם במכרות, ואבנים כאלה כמו יהלומים, רובים, ספיר וכולי, זה בדרך כלל איפה שיש כאלה, מכרות וזה, בדרך כלל יש בלגן, מאפיות, עבריינים, עניינים, אני כמובן לא הייתי ער לזה, וכשהגעתי לבורמה הייתי במצבים שתשמע, אמרתי מה, אני לא אאבד את החיים עכשיו בשביל להרוויח $100,000, אז נבהלתי מזה, וגנזתי את החלום הזה במגירה, עד שפתאום היה את הקטע של האופלים האלה, קוראים לזה אופל מקסיקני, זאת אבן חן, היא עושה צבע, זה הקטע שלה, היא כמו פסיכודלית כזאת, היא עושה צבעים לא הגיוניים, כשיש משהו איכותי, אתה שם על זה אור, זה מוציא צבעים מטורפים. עכשיו אופלים יש בהרבה מקומות בעולם, אבל אמרתי אופל מקסיקני, אני יודע ספרדית, בוא נלך
זאת הסיבה שבאתי. אני אמצא את המכרות של האבן הזאת, ואני אביא חומר, ואני אקח את זה מזרחה. ידעתי, ההורים שלי אז גרו בסינגפור, אבא שלי אז שגריר ישראל בסינגפור. ידעתי שבמזרח יש דרישה לדבר הזה, אז אמרתי, אני אקנה את זה בזול, ידעתי גם פלוס מינוס מחירים, ואני אקח את זה למזרח, והפערי רווח היו מטורפים, כמו שאנשים עושים חישובים על סמים, אבל זה אבנים, אז אתה יודע, אבנים זה סבבה. ליגיל היה חבר מהחדשות שהחליט להצטרף אליו לעסק חצי-חצי. כוונה הייתה שיגיל יטוס למקסיקו, והשותף השני יגיע מישראל זמן קצר אחריו. אבל רגע אחרי שיגיל ירד מהמטוס, הוא קיבל הודעה מהשותף שלו, שאמר לו שהוא החליט לרדת מהסיפור, ושהוא נשאר בסוף בארץ. באותו רגע, יגיל הבין שלא רק שהוא נשאר לבד במקסיקו, הוא גם יצטרך להסתדר רק עם מחצית מהסכום שתכנן להשקיע בעסק. אבל יגיל בחר שלא להתעצבן, וכדי להירגע מהחדשות הרעות שהרגע קיבל, הוא החליט לנסוע לאחד החופים. ושם, כפי שאתם בטח יכולים לנחש, הוא מצא אהבה, והסיפור קיבל תפנית חדשה. באתי לפה בשביל קטע של אבני חן, ותכלס נשארתי פה בגלל בחורה, בגלל אישה, כאילו אם זה לא היה בגלל אישה זה לא היה קורה כל מה שקרה פה, פשוט הזמן עובר מהר ואני כבר לא בן 30 מזמן. יגיל מספר שכל הקטע של הקמת הוסטל למטיילים התחיל לגמרי במקרה. הוא ובת הזוג המקסיקנית שלו בדיוק עברו לגור בסן קריסטובל דה לס קאסס. העניין הוא שזו עיר שנמצאת בגובה של 2,100 מטר. והשניים לא מצאו בית מספיק חם ומבודד כדי לגור בו. הבית היחידי החם שמצאנו היה עם הרבה חדרים, אמרנו יאללה, טיילנו כל כך הרבה שנים הייתי מוצ'ילר, נפתח מקום לינה, ובהתחלה הייתי בטוח שאני פותח מקום לאיטלקים, כי זה מה שהיה פה, לא היה פה מטיילים ישראלים, אבל איך שפתחנו פשוט התחילו להגיע מלא מטיילים, ועם השנים נהייתי פה ממש מומחה לטבע פה ולתרבות, למה שקורה, אבל כשפתחתי לא ידעתי כלום, לא הכרתי פה את הטבע וכו', יש פה טבע מטורף, בגלל זה, תכל'ס, זה הסיבה האמיתית אולי שאנחנו עדיין פה, כאילו יש טיולים, דברים פה בג'ונגל, דברים שאנחנו מתמחים בהם, שרק אנחנו מגיעים, כאילו זה הקטע המיוחד, רוב האנשים באים פה לטיולים האלה, וזה דברים שבכלל לא הכרתי בהתחלה, זה עם השנים, וזה גם, זה, אתה יודע, מקסיקו מחולקת למדינות, לא יודע אם אתה יודע את זה, אנחנו במדינה הכי דרומית, שקוראים לה צ'יאפס, והיא עם הכי הרבה אוכלוסייה ילידית, ועם הכי הרבה מים, כאילו בקטע של טבע במקסיקו, ומקסיקו זה מדינה שיש בה מים, יש פה פשוט מקומות מופלאים שמצאנו באמצע הג'ונגל, ורק אנחנו מגיעים, וכשרואים את המקום זה פשוט לא יאומן. תגיד, אם מישהו שואל אותך אם כדאי לפתוח הוסטל, מה אתה אומר לו? אני לא יודע מה לענות על זה. לפני חודשיים, 3, איזה מטייל ישב מולי בקאסה, שם למעלה, והוא התחיל להגיד לי, יגיל, אני רוצה להיות כמוך, אני רוצה שיהיה לי הוסטל, אני רוצה להוציא טיולים, אני רוצה זה, אני רוצה ג'יפ. אתה יודע מה עניתי לו? שאלתי אותו בן כמה הוא אמר לי 24. אמרתי לו, אחי, אני רוצה להיות כמוך. אתה לא יכול להיות כמוני ואני לא יכול להיות כמוך, זה מה שאמרת פה. וואלה, לא, אני התכוונתי באמת שאני רוצה להיות בן 24, זה מה שהתכוונתי, פחות חשבתי על זה. יש בזה כסף? אבל וואלה, בהוסטל לינה וזה, אני לא חושב שהייתי אומר שיש בזה כסף. אצלנו הקטע החזק זה הטיולים. אם לא היה את הטיולים, זה לא היה כלכלי הסיפור הזה. לא יודע, יש מלא הוסטלים ביבשת. הרוב, אתה יודע, הרוב קרסו בקורונה, עכשיו עם המלחמה, בטח עוד איזה כמה. כאילו, אתה יודע, מי שמתבסס על קטע כזה של מטיילים ישראלים וזה, זה שוק קשוח. רגע לפני שנפרדתי מהגיל, שהיה צריך לחזור אל ההוסטל, רציתי לשמוע ממנו אם יש משהו שמאפיין את המטיילים הישראלים שבאים אליו אחרי הצבא. תשמע, ישראלים, אתה יודע, אפשר למתוח לנו ביקורת על כל מיני דברים וזה, ולפעמים זה צודק וזה, אבל כשיש בלגן, אם צריך עזרה או משהו כזה, זה פשוט לא יאומן. תשמע, אם תעשה אחרי זה גוגל, יגיל שוהם, תראה מה יצא לך שמה, לצערנו, היה לנו פה אסון לפני 3 שנים. עם איזה קבוצת מטיילים שהם יצאו לבד לג'ונגל, ולא נגמר טוב, נגמר באסון. בכל מקרה, כשאני באתי בלילה להוסטל וחיפשתי אנשים שעכשיו אני לוקח איתם לג'ונגל, לא יכולתי לכתוב בקבוצות וואטסאפ, קרה ככה וככה, בואו תעזרו לי.
אתה יודע, בארץ לא ידעו כלום, בכל קבוצת וואטסאפ כזאת של מטיילים יש יותר מ-100 מטיילים, זה 200 הורים כאילו. אז אני הגעתי לקאסה 10-11 בלילה, למצוא מי יבוא לעזור לי. תשמע, אנשים שהיו מתוכננים, היה להם כרטיס לנסוע לגואטמלה יום אחרי בבוקר, הם פשוט עזבו הכל והם הצטרפו אליי. כאילו זה מה שהיה. אי אפשר לייפות את זה, זה מה שהיה. בימים האלה שאנחנו היינו פה בחילוץ בג'ונגל, אנחנו קיבלנו אני עצרתי יותר מ1,000 מטיילים, יותר מ1,000, שרצו להגיע עכשיו מכל חור בעולם, לבוא ולעזור לנו, והסיבה שאני עצרתי אותם, היה לנו שם מספיק כוח אדם ומספיק אנשים, ואתה יודע, כל בן אדם שמגיע עכשיו, אני צריך להתעסק איפה הוא ישן, מה הוא אוכל, ושחס וחלילה לא ייפול לי לנהר וכאלה. העזרה הזאת, כשרואים מטייל בצרה משהו לא בסדר, זה קטע מדהים. אז כרגע אנחנו מדברים איתך מהרחוב בקוסקו, בפרו. יכול להיות ששומעים את המכוניות סביבנו, אנחנו ממש במרכז העיר, בדיוק סיימנו לאכול צהריים, ומחר אנחנו עולים למאצ'ו פיצ'ו. אלו עמרי ורומי. לפני 4 שנים הם הכירו זה את זו במכינה קדם צבאית. הם התחילו לצאת, הפכו לזוג, וכעת, אחרי השחרור, הם החליטו לצאת יחד לטיול תרמילאים ביבשת אמריקה. הם התחילו את הטיול לפני כמה חודשים באושואיה, בקצה הדרומי של ארגנטינה, ואם הכל ילך לפי התוכנית, הם אמורים לחצות את היבשת ולסיים את הטיול שלהם בארצות הברית. אבל זה לטווח הרחוק, כי כרגע עמרי ורומי עסוקים בהווה, או יותר נכון, בדיוק מתאוששים מארוחת צהריים. אז הלכנו פה למסעדה פרואנית מקומית. האמת שאני אכלתי מאכל פרואני, שאני לא כל כך זוכר את השם שלו, אבל... זה צ'אופה. צ'אופה זה אורז עם ירקות ועם בשר. יש פה קטע ממש מעניין בפרו, האמת. הייתה איזושהי עלייה מאוד גדולה של סינים לפרו, ונוצר מטבח חדש שהוא משולב של סינים ופרואני, אז עכשיו בכל מקום שתלך בפרו, תוכל למצוא אורז שהוא סיני, אבל ממרכיבים שהם מקומיים, או נגיד נודלס, או כל מיני דברים כאלה. אז זה מאוד מעניין, אנחנו אוכלים את זה המון פה. איך אתם מתכננים להגיע מחר למאצ'ו פיצ'ו? המאצ'ו פיצ'ו זה סיפור יחסית מסובך בשביל להגיע. זה דורש נסיעה באוטובוס של 2 אחרי זה עוד נסיעה של 3 שעות ברכבת, ואז אחרי זה עוד אוטובוס מהעיירה שנמצאת מתחת למאצ'ו פיצ'ו עד לשם. זה סיפור של יום שלם רק להגיע. אז אנחנו עושים את זה מחר, ואנחנו נחזור כאילו בערב. אנחנו עושים טיול של יום בעצם, אבל הרבה אנשים עושים את זה במשך יומיים. אוקיי, ואתם מתרגשים? כן, מאוד, מה זאת אומרת? מאצ'ו פיצ'ו זה המקום להגיע אליו בפרו. זה אחד ההיילייטים של הטיול מבחינתנו. מתי נבט הרעיון של טיול? מתי התחלתם לחלום על זה? אז אני מניח שזה תמיד היה נוכח באיזשהו מקום. אני תמיד ידעתי שאני רוצה לטייל בדרום אמריקה, כי ההורים שלי עשו את זה, וכבר מגיל קטן, בתור ילד, שמעתי אותם מדברים על הטיול הזה ועל זה. ולאט לאט התבשל הרעיון שנטייל ביחד ונעשה את זה ביחד, את החוויה הזאת. האמת שלי היה מאוד ברור מההתחלה שנטייל ביחד. סתם כי זה באמת הבן אדם היחיד שאני רוצה לראות איתו נופים, וזה באמת חוויה כל כך מיוחדת לעשות כזוג. אנחנו מאוד נהנים. עכשיו יצאנו דביקי. כן. היו לכם חששות קצת לטייל בזוג? הרי אחרי הכל יש עניין של להיות בני זוג ברגיל, ברור. אבל לעשות טיול ביחד זה כבר לא בהכרח אותו דבר. בטח, ברור, היו המון חששות, זה מתכונת שונה לגמרי, זה נורא אינטנסיבי, אנחנו 24/7 ביחד כל הזמן, תמיד, וברור שלפני היו כל מיני שאלות של איך נסתדר ואיך נגרום לזה לעבוד, אבל טפו טפו טפו, בינתיים אנחנו רק נהנים פה מאוד, והכל הולך ממש חלק. כמובן שיש לפעמים ריבים ויש ויכוחים וזה הגיוני, אבל בינתיים אנחנו סופר נהנים וממש מדהים לנו. יש לכם חברים שהחליטו לא לצאת לטיול אחרי צבא, שהחליטו ללמוד או לחסוך או לעשות דברים אחרים? כן, ברור, לא חסר. בסוף אני בטוחה שגם לך עמרי, אבל יש המון חברים שנשארו בארץ בשביל ללמוד. אנשים שנשארו בשביל לעבוד. אבל יש לנו המון מזל, ובסוף זה מה שחשוב לנו לעשות, במיוחד בתקופה כזאת בחיים שאין
שום דבר שמחייב אותנו להישאר בארץ, לא דירה, לא לימודים, וזה פשוט מרגיש כמו ההזדמנות הכי טובה שיש לטייל בעולם, ובאמת לטייל בעולם. אתם גם מרגישים שהיום בישראל זה לא דבר כל כך מובן מאליו לצאת לטיול גדול אחרי צבא? לגמרי, גם זה מתבטא, יצא לנו לפגוש פה כל מיני אנשים שכן עושים את הטיול, אבל בוחרים לעשות אותו לא כמונו שזה אנחנו נטייל במשך כמעט שנה, אלא לטייל במשך נניח חודשיים, 3, לעשות כזה דברים כאלה. יש לי גם חברים שהחליטו לעשות כזה גיחות לאירופה, כזה שבוע פה, שבוע שם, ויש לי ממש גם חברים שהחליטו לוותר והתחילו ללמוד. רגע, מה זאת אומרת לוותר? רוב החברים שלי שוויתרו על זה דווקא לא מסיבות כלכליות, אלא פשוט זה פחות מתאים להם בשלב הזה, אבל יכול להיות שהם יעשו בהמשך. יצאתם לטיול שלכם בזמן שיש מלחמה. היו לכם באיזשהו מקום איסורי מצפון על זה שאתם טסים לבלות? אני אגיד לך מה, זאת שאלה מורכבת, כי ברור שבסופו של דבר יש איזושהי תחושה כזאת של אנחנו משאירים משפחה ומצב באמת מורכב בארץ מאחור, אבל מצד שני, עומרי לוחם ביחידה קרבית, אני קצינה שגם השתחררתי עכשיו. הייתה לנו שנה באמת באמת מורכבת וקשוחה וקשה כמו לכולם, אבל אנחנו מרגישים שגם אנחנו צריכים את השנייה הזאת לנשום ולצאת לטייל בעולם, ובעצם גם לחיות את החיים שלנו. אז כן, יש בזה המון מורכבות, ואנחנו מאוד מאוד מרגישים פה גם את הישראלים, גם את הקהילתיות של הישראלים. זה מאוד מאוד, עושה לנו מאוד טוב, גם אם זה לטייל במקומות שיש המון המון ישראלים, עושה לנו מאוד מאוד טוב להיות קרוב למשהו שמזכיר לנו בית, בין אם זה המסעדות הישראליות פה, או הקהילה האמיתית שיש פה של סביב חזרת החטופים, וזה מאוד מאוד שונה, אבל אנחנו עדיין מאוד מאוד מחוברים. החיבור הזה קורה לדעתכם גם בגלל המלחמה? זאת אומרת, בסיטואציה רגילה, אם הייתם מטיילים בזוג, אני מניח שלא בהכרח הייתם מחפשים כל הזמן חיבורים לישראלים או אנשים אחרים, נכון? לגמרי, אני יכול להגיד שבסוף הרבה ממי שפה זה אנשים באותו טייפקאסט, זה אנשים מאותו סוג, המון המון אנשים כמונו שהשתחררו מהצבא, חלק מכל מיני מקומות, אפילו יצא לי לפגוש פה אנשים שממש שירתו איתי ביחד, ואפילו חברים מהצבא. בסוף כולם מאוד מבינים כזה אחד את השני, ויש בזה משהו מאוד שנותן המון כוח שאתה מטייל, ואתה ביחד עם אנשים שאתה... בסוף כאילו אנחנו כולנו עם אחד, עברנו אותם דברים, אנחנו מאותם זה, גם אם אנחנו מגיעים ממקומות שונים בארץ, או חווים טיול קצת אחר, אבל יש בזה משהו מאוד מאוד נחמד. בשלב הזה עומרי היה צריך ללכת. היה לו תור להסתפר. ואני נשארתי לקשקש עוד קצת עם רומי. מרגישים ניתוק? כי אני מתאר לעצמי שעם הטלפון ביד ושיש קליטה בכל מקום, תכלס, אם מישהו צריך אותך הוא מתקשר ותוך שנייה תופס אותך. נכון, אין ניתוק בכלל. ממש הכל בכף היד, בין אם זה האינסטגרם, הטוויטר, הכל, אנחנו מאוד מאוד מחוברים. כולם, אגב, זה לא רק אנחנו. והאמת שאני גם קניתי מצלמה, במיוחד בשביל זה, כדי שתהיה לי את היכולת לתעד וממש לחוות את הטיול דרך התמונות והצילום, וכן להתנתק מהטלפון. את רואה בו גם משהו לפעמים קצת בעייתי? זאת אומרת, כי במקום נגיד להסתכל על איזה משהו מאוד מאוד יפה, את פתאום תבדקי טלגרם, או תסתכלי על משהו אחר, את נמצאת במקום הכי, במרכאות, הכי יפה באזור, נסעת אליו 7 שעות נסיעה באיזה אוטובוס מצ'וקמק, ובסוף כשאת כבר on the place, פתאום ככה הודעה בקבוצה של החברות בארץ, הודעה דבילית, ואת מסתכלת על זה ועונה שם, וכאילו, את פה שם כזה, נגיד ככה. כן, ברור. החיבור הזה דרך הטלפון זה מאוד מקשה לפעמים, ובגלל זה כמו שאמרתי, המצלמה מאוד מאוד עוזרת, כי אני יכולה להיות ברגע וגם להספיק לתעד. שאלתי את רומי שאלה מאוד ישראלית. כמה כסף היא מעריכה שהיא עומדת להוציא בטיול? אני נערכתי, שוב, אנחנו עושים טיול מאוד מאוד ארוך, לאורך כל היבשת, אז אני נערכתי עם 70,000 שקל לשנה שלמה. וזה מאוד תלוי, נגיד, לי יש חברה מאוד טובה ששירתה איתי בצבא, שהיא נסעה לעשות טיול במרכז אמריקה ל3 חודשים, ואופי הטיול שלה, כאילו אופי הטיול שלה היה טיפה שונה משלי, אז היא עשתה טיול של 3 חודשים,
והוציאה המון כסף על מסעדות ועל מלונות. אנחנו מאוד משתדלים שלא, אנחנו אוכלים בזול, אנחנו לא קונים הרבה מאוד דברים, רק באמת מה שצריך. מים אנחנו לא קונים נגיד במסעדות, אנחנו קונים בקבוקים מאוד גדולים ואז משתמשים בהם לאורך היום. יש מקומות של איפה לחסוך, במיוחד אם עושים טיול ארוך, אבל זה מאוד תלוי באופי טיול שאתה רוצה לעשות לעצמך. ומאיפה הכסף? 70,000 שקל זה לא סכום קטן. קבע, לשנה וחצי. מאוד הקפדתי לחסוך ולשמור את הכסף לעכשיו. ולפעמים אז יש בוסטים מההורים מפה ושם. באופן אישי עוד לא קיבלתי שום דבר, כן? כי עוד מוקדם בטיול והכל. וזה הרגע שרומי מחליטה לגלות לי סוד ידוע בקרב מטיילים צעירים בישראל. עושים את הטיול לבד, אבל איפה שמאוד יקר, דואגים לצרף את ההורים. יש הרבה אנשים שנוסעים לכל מיני יעדים יקרים עם ההורים. אנחנו פוגשים את אבא שלי בגלאפגוס בעוד שבועיים. ואת המשפחה של עומרי בקוסטה ריקה בעוד חודש. כן, יש יעדים שהם יעדי ההורים. הגלאפגוס זה אחד מהם, קוסטה ריקה, בליז במקסיקו. יש לכם כבר תוכניות לאחרי הטיול? זאת שאלה מאוד טובה. כנראה שללמוד. עומרי כבר נרשם לאוניברסיטה. אני עוד לא כל כך בטוחה בכיוון שלי ומה אני רוצה לעשות. יכול להיות שאלך באמת להדריך במכינה, או שאמשיך את הטיול קצת, שזה שונה לגמרי, אבל גם אופציה. מה שבטוח, כי יש עוד זמן להחליט. אם מישהו היה שואל אותך ככה לגבי טיול, היית ממליצה לו לעשות, עכשיו, את לא סיימת טיול, אני יודע, את רק חודשיים בטיול, אבל נניח אחת החברות שלך עכשיו בארץ שואלת, ללכת על זה, לא ללכת על זה, יש לי לימודים, יש עניינים, כסף לפה, כסף לשם, מה היית עונה לה? חד משמעית לצאת לטיול, ללא ספק חד משמעית לצאת לטיול. בסוף, במיוחד האנשים שנמצאים בנקודה שבה אנחנו נמצאים עכשיו, זה הפעם היחידה בחיים, שאין מחויבות ללימודים, אין לרובנו לפחות, אנחנו לא גרים לבד, אנחנו גרים עם ההורים. יש לנו כסף באופן יחסי מהשירות הצבאי או מעבודה, ומי שמתלבט, אני אומרת, זה בדיוק הזמן. לצאת, לחוות, להכיר עולם. יש פה הרבה מאוד אנשים שהם גם בגיל שלנו, באותו שלב שלנו בחיים. זה מקום מדהים לפגוש בו אנשים חדשים, להיחשף לתרבויות מדהימות. לחוות חוויות שלא חשבת שתחווה. טיול גדול זה לדעתי נראה לי אחת ההחלטות היותר טובות שעשיתי, עוד מוקדם לומר, אבל ממליצה בחום. עברו קרוב ל-20 שנה מאז שאני והדור שלי יצאנו לטיול של אחרי הצבא, ולא מהדברים השתנו. בניגוד לפעם, היום הכל הרבה יותר גמיש. יש צעירים שעובדים תוך כדי הטיול, ויש כאלה שמטיילים תוך כדי עבודה. יש חבר'ה שטסים לשבועיים, וחבר'ה שיוצאים לשנה. יש כאלה שמטיילים באירופה ולא שומעים מהם חודשיים, וכאלה שטסים עד לקצה העולם, אבל לא מפספסים הודעת וואטסאפ אחת מהמשפחה. המטיילים של היום נכנסים לקנות ציוד בחנות מטיילים, אחרי שכבר עשו בבית השוואות מחירים באינטרנט. הם מעדיפים לקחת רק טלפון ולא לסחוב מצלמה, להסתובב עם כרטיס אשראי ולא ללכת עם מזומן. כשהם ניגשים אליך בטיול כדי לשאול שאלה, זה פחות כדי לדעת איפה אפשר להתארגן, אלא יותר בקטע של מה הסיסמה של הווי-פיי ואיפה יש מקום להטעין את הטלפון. אבל למרות כל ההבדלים שהם בעיקר טכנולוגיים, ה-DNA של הטיול נשאר בדיוק אותו הדבר. אותה התלהבות, אותו הקסם ואותה מסקנה שאת הטיול של אחרי הצבא אסור בשום פנים ואופן לפספס. אני כמובן מסכים עם זה. כמו רומי, גם אני חושב שהטיול זו אחת ההחלטות הכי טובות שעשיתי. עובדה, בטיול של אחרי הצבא יצא לי לפגוש את אשתי. זה היה פרק מספר 4 על טיול אחרי הצבא. דבר ראשון ברצוני להודות לעידו מנה על הסבלנות והידע, ליגיל שוהם על השיחה המרתקת, ולעומרי ורומי המקסימים על שהסכימו לעצור לרגע את הטיול ולשתף אותי בחוויות שלהם. אשמח מאוד לשמוע מכם תגובות, הערות ולקבל הצעות לפרקים נוספים. ואם נהניתם ממה ששמעתם, אשמח גם אם תעשו לי עוקב ותיתנו לי דירוג על הפרק.
אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך עמוד הפייסבוק שלי, פשוט עברית. כותבים את זה באנגלית. שם תוכלו למצוא תרגילים שקשורים לפרקים ששידרתי. ומי שמעוניין לחזק עוד קצת את העברית שלו, יוכל גם לקבוע איתי שיעורים פרטיים. חוץ מהפייסבוק ניתן גם לפנות אליי דרך המייל pashut.ivrit@gmail.com. זהו, מקווה מאוד שנהנתם ונתראה בפרק הבא של פשוט עברית.